חגיג דב דבו, אנחנו מתחילים השורה האחרונה בעמוד הקודם. המשנה אמרה איזה הוא קטן, שהוא מחויב בחינוך להביא אותו לעלות לרגל לעזרה. כל שאינו יכול לרכוב על כתפו של אביו. מאיפה? מירושלים מי להר הבית. אז מה תקיף לרב זיירה? עד ההכה, עד ירושלים. מה נעשיה? מי הביא אותו עד לפה? אמר לה עד אשתא. אני קורא לפי גרסת טבח. אמר לו אבייה, עד אכא, אימי דמחי ובשמחה הטיטי. אימא שלו מחויבת לשמוח ביחד עם בעלה. יש מצווה מוטלת על הבעל לשמח את אשתו. כשהוא עולה לרגל יש לו מצווה לשכנע את אשתו לבוא איתו, כדי שהיא תזכה לאכול איתו ביחד מהבשר של הקורבן. אז אם כן, היא הביאה אותו עד לכאן. מכאן ואילך, אם יכול לעלות הילד ולאחוז בידו של אביו מירושלים להר הבית, חייב. זה דעתם של בית הלל. והיא לא פתור. במשנה ראינו ויכוח בין בית שמאי לבית הלל. בית שמאי אמרו אם הוא יכול לרכב על הכתפיים, ובית הלל אמרו אם הוא יכול לעלות ברגל. השיב רבי תחת בית הלל לדברי בית שמאי. כתוב בספר שמואל בהתחלה, וחנה לא עלת אחרי שנולד לה הבן שמואל, למה? כי אמרה לאישה עד יגמל הנער ואביא אותי. ומתי הביאה אותו? כשהוא נהיה בן שנתיים. אז הגמרא ברור לה שעוד לפני גיל שנתיים הוא כבר יכול לרכוב על כתפו של אביו, ואז שמואל יכול לרכוב על כתפו של אביו, הווה? אמר לו אביי לטעמיך תקשה לך, חנה גופה, היא בעצמה, לא מחייבה בשמחה, למה היא לא באה עם בעלה? אלא מה ההסבר? חנה מפנקותא יתר תחזיה בי שמואל היא ראתה שהוא ילד רך, ילד מפונק, וחשה בי בשמואל לחולשה דרוכה, לכן היא לא הביאה אותו ולא היא בעצמה לא באה, אז אם כן אין להביא משם ראייה. באי רב שמעון, יש כאן מצד גורסים, באי רב שמעון מנלוקיש, קטן שהוא חיגר לדברי בית שמאי שהם אומרים שהוא יוכל לרכב על כתפו של אביו וסומה לדברי שניהם מהו אז הגמרא מבררת איך אדם אילם הם בחיגר שאינו יכול להתפשט הוא לא יכול להבריא וסומה שאינו יכול להתפתח אשתא גדול פטור קטן מבעיה לא צריך, הספק שלנו זה בחיגר שיכול להתפשט וסומע שיכול להתפתח, מאי? האם הוא כבר אבא שלו מחויב בחינוך או לא? אמר רביי. כל איכד גדול מחייב מדור הייתה? אז במצב כזה, קטן נאמה מחנכין עליהם מדרבנן. כל איכד גדול פטור. היינו חיגש שיכול להתפשט וסומע שיכול להתפתח, כרגע הם פטורים. אז מדרבנן נאמה קטן פטור. היה ויכוח במשנה הבית, שמאי אומרים שהקורבן עולה של הראייה צריך להיות שווה לפחות שתי כסף. והחגיגה כסף אחד, מאה אחת של כסף. ובית הלל אומרים להפ... להפך, החגיגה שתי כסף, וראייה מאה אחת. תנו רבונו מבית שמאי אומרים, הראייה שתי כסף והחגיגה מעה כסף. למה? שהראייה עולה כולה לגבוה, לכן היא יותר חשובה. מה שהיא כן בחגיגה שהבעלים אוכלים חלק, את רוב הבהמה. ועוד, מצינו בחג עצרת שריבה בהן הכתוב בעולות יותר מבשלמים. רש"י מביא שכתוב שם עם הקורבנות שמביאים עם הלחם והקרבתם על הלחם שבעת כבשים תמימים ופר בן בקר אחד ואלים שניים כל אלה יהיו עולה וחוץ מזה מביאים כבשים בני שנה לזבח שלמים. רש"י מביא את הפסוקים האלה כיוון שבפסוקים של המוספים של פרשת פנחס אין בכלל שלמים. אז בכל אופן ראינו שהעולות יותר חשובות לכן העולה שתי כסף, והחגיגה הפוך, מה אחת. הבאתי לא אומרים הפוך, הראייה הכסף? וחגיגה שתי כסף. שחגיגה ישנה לפני הדיבור. הביאו קורבנות שלמים עוד לפני מתן תורה. כמו שכתוב בסוף פרשת משפטים. שכתוב, ויעלו העולות, ויזבחו זבחים שלמים להשם פרים. אז כתוב שם שהעלו זבחים שלמים. להשם, הביאו קורבן חגיגה, למה? לכבוד זה שעמדו לקבל את התורה. אז חגיגה ישנה לפני הדיבור, לכן היא יותר חשובה, מה שאין כן בראייה. עוד מעט הגמרא תשאל, מה באותו פסוק שכתוב שהביאו שלמים, גם כתוב ויעלו עולות? אז הגמרא תענה. מה היא תענה? היא תענה שהעולות שם זה לא עולות ראייה, אלא זה עולות של קורבן התמיד, שהתחילו מאז להקריב יום-יום. ועוד דבר אומרים בית הלל מצינו בנשיאים שריבה בהן הכתוב בשלמים יותר מבעולות. <coughs> פער אחד בין בקרה אל אחד לעולה, כבש אחד בין שנה, פער אחד בין בקרה אל אחד, כבש אחד בין שנתו לעולה. ולזבח השלמים בקר שניים, אלים חמישה, עתודים חמישה, כבשים בני שנה חמישה, 17 בהמות הביאו לשלמים. ובית הילל מאיתם אלוהם רכבית שמיים. אז הם עונים לך. ולכא אמרת ראייה עדיפה דעולה כולה לגבוה, הפוך, זה סברה להפך. אדרבה חגיגה עדיפה להתבה שתי אכילות, גם למזבח וגם לאדם. ולכא אמרת נעלף מעצרת? לא. דנים קורבן יחיד, שזה העולה הפרטית של הבן אדם, מקורבן יחיד של הנשיאים. ואין דנים קורבן יחיד מקורבן ציבור. ובית שמיים הייתה מעולהם כבית הילד. וכאמרת, החגיגה עד ישנה לפני הדיבור. אז גם עולה היה שם, ראייה נמי ישנה לפני הדיבור. זה היה עולה של קורבן ראייה. וכאמרת, נעלף מנשיאים? לא. דנים דבר הנוהג לדורות, שזה העולת ראייה והשלמי חגיגה, מדבר הנוהג לדורות, מקורבנות של עצרת. ואין דנים דבר הנוהג לדורות מדבר של הנשיאים שאינו נוהג לדורות. ובית הלל שואלת הגמרא, מה ישנה שמביאים ראיה שחגיגה ישנה לפני הדיבור? דכתיב הפסוק ויזבחו זבחים של עמים. ראייה נמי הכתיבה יעלו עולות באותו פסוק. עונה הגמרא כוסב רבי תילל עולה שהקריבו ישראל במדבר שם, בהר סיני, עולה תמיד אביי, זו הייתה עולה של קורבן התמיד, לא קשור לראייה לכבוד החג או לכבוד זה שהם הולכים לראות את השכינה במתן תורה. ובית שמאי סברלו, עולה שהקריבו ישראל במדבר, עולה תראייה הווי. על שם שמלכו לראות כתוב היחזו את האלוקים. אמר אבי, אבי עושה סיכום, בית שמאי. ורבי שמואל ורבי אליעזר, כולו סבירלו, עולה שהקריבו ישראל במדבר, עולה תראייה הווי. ובית הלל. רבי עקיבא ורבי עשי הגלילי, כולו סביר אלו, עולה שהכיר בישראל במדבר, עולה תמיד הווי. בית שמאי עד המרן, שהם אמרו, הייתה עולת ראייה בהר סיני. רבי ישמעאל דתניא. רבי ישמעאל אומר, קללות נאמרו בסיני. בהר סיני נאמרו המצוות באופן כללי, בלי הפרטים של המצוות. ופרטות, הפרטים היותר קטנים, הם נלמדו בהרחבה, נאמרו למשה באוהל מועד. כמו שכתוב בכותרת, ויקרא למשה באוהל מועד לאמור. מדבר השם אליו, מועל מועד למו. ורבי עקיבא חולק, רבי עקיבא אומר, לא, כללות ופרטות נאמרו בסיני. ונשנו פעם נוספת באוהל מועד, ונשתלשו פעם שלישית בערבות מואב. עד כאן הוויכוח ביניהם. בא באי ואומר, ואיסן כדעתך או לה שהקריבו ישראל במדבר, עולה תמיד הוואי. והיא נאמרה רק בצורה כללית, ולא ידעו כל מיני פרטי דין. מי כמידי דמי קרא, לא באי הפשד וניתוח. ואחר כך אותה מצווה עצמה נשתנתה ונלמדה שצריך הפשט וניתוח? מי שלא ימים זה היה עולת ראייה. אז המצווה לא נשתנתה. אבל אם זה עולת התמיד הקבועה, איך היא קיבלה שינוי? טוב, אז מכאן רואים שרבי ישמעאל סובר שעולה שהקריבו ישראל במדבר היא הייתה עולת ראייה. ורבי עקיבא שחולק עליו יכול לסבור שהיא הייתה עולת התמיד. רבי אליעזר נתניה, עולת תמיד העשויה בהר סיני. רבי אלעזר אומר, מעשיה נאמרו בסיני, העשויה, והיא עצמה לא קרבה. <coughs> אלא, זה הייתה עולת ראייה. רבי עקיבא אומר, קרבה, ושוב לא פסקה. אז הנה, פה רבי עקיבא מפורש אומר, שהקריבו תמידים בסיני. אלא מה אני מקיים את הפסוק בעמוס שהנביא אומר בלשון תמיהה אז אברכים ומלחה הגשתם לי במדבר ארבעים שנה בית ישראל זאת אומרת שישראל לא הקריבו קורבנות עונה רבי עקיבא ואומר שבטו של לוי שלא עבדו עבודה זרה הן הקריבו אותה את התמיד אבל ישראל לא הקריבו טוב בית הלל עד המרן שנחלקו על בית שמאי ואומרים אצלנו במשנה שהעולות שהקריבו ישראל במדבר זה היה תמידים, תמיד. רבי עקיבא הונא ודאמרם, גם כשהוא חולק על רבי ישמעאל וגם אחר כך שאומר מפורש שקרבה ושוב לא פסקה. רבי יוסי הגלילי, דתניה רבי יוסי הגלילי אומר שלוש מצוות נצטרבו ישראל בעלותם לרגל ראייה, שזה עולת ראייה, וחגיגה ושמחה. יש בראייה שאין בשתיהן ויש בחגיגה מעלה שאין בשתיהם, ויש בשמחה שאין בשתיהם. ואמרייתא מפרטת, יש בראייה שאין בשתיהם, שהראייה עולה כולה לגבוה. זה קורבן עולה, מה שאין כן בשתיהם, שהם קורבנות שלמים. יש בחגיגה מה שאין בשתיהם, שחגיגה ישנה לפני הדיבור. היא הייתה לפני מתן תורה. מה שאין כן בשתיהם, זאת אומרת, מפורש הוא אומר, שהעולה שהייתה במדבר הייתה עולה תמיד ולא עולת ראייה. יש בשמחה מה של משתיהם, שהשמחה נוהגת באנשים ובנשים. כן משתיהם זה רק מצווה על הזכרים. ורבי ישמעאל, מה הייתה, הם קומו כמותלי כביס שמאי. הגמרא חוזרת ללמעלה לברר. כי אמרת מקודם ככה, איס על כדעתך עולה, שהקריבו יסוד במדבר עולה תמיד עבה האם זה ייתכן שבהתחלה, והיא כמידי דמיקרא, לא ידענו את פרטי ההלכה, והקרבנו את העולה בלי הפשט וניתוח. לא באי הפשט וניתוח, ולבסוף באי הפשט וניתוח? ככה שאלת. אומרת הגמרא, השאלה הזאת לא נכונה. בוא נוכיח לך. ורבי יוסי הגלילי, <coughs> דאמר מפורש, עולה שהקריבו ישראל במדבר, עולה תמיד הוואי. מה הוא יענה? מעיקר על לא באי הפשט וניתוח, ולבסוף באי הפשט וניתוח? איך אתה יודע? אולי כבר נאמרו הכללים עם הפרטים? לא, דתניא. רבי יוסי הגלילי אומר, עולה שהקריבו ישראל במדבר, אינה תאונה הפשד וניתוח. לפי שאין הפשד וניתוח, נלמד, אלא מאוהל מועד. ואילך. אז אם אילה הראייה שהבאנו נפלה. באמת אומר הגמרא, שמי מכאן רבי ישמעאל. בואי רב חיסדה, כיוון שהבאנו את הפסוק, אז נביא את הספק שרב חיסדה מסתפק עליו. היי, קרא, איך הקטיב, איך מנקדים אותו. וישלח את נערי בני ישראל ויעלו עולות ואנחנו נפרש איזה עולות? כבשים ועכשיו נמשיך ויזבחו זבחים שלמים לה' פרים היינו רק השלמים היו פרים או שנקרא את כל הפסוק ברצף ודיל מאידי ואידי פרים אבו וכך נקרא וישלח את נערי בני ישראל ויעלו עולות וגם ויזבחו זבחים שלמים לה' וגם העולות וגם השלמים היו פרים יותר מאלה מה ינפקים, הרי זה כבר הוקרב. מר זוטרה אמר לפיסוק טעמים. לדעת איך לנגן את הטעמים. ורש"י אומר, אם זה שני מינים, אז צריכים לקרוא את זה באתנ"כתא. ככה, וישלח את נערי בני ישראל ויעלו עולות. זהו. אחר כך, ויזבחו זבחים שלומים להשם פרים. רש"י אומר, ככה אנחנו קוראים. או... אם זה מין אחד, אז צריך לקרוא את זה באיזה פשטה. וישלח את נערי בני ישראל ויעלו עולות ויסבחו זבחים שלמים לשם. איך לקרוא את זה בתורה? רבח אברי דרוב ואמר נפקמין, אלא אומר הרי עלי עולה כי עולה שהקריבו ישראל במדבר. מה הקריבו? פרים אהבו או כבשים אהבו? תיקו עד כאן דף ו'.